יכולה לחכות. משחק מקדים, הערב ב9 בישראל 10. מה מזכיר לכם הקול הבא? אל תזדחן, מיטה, ארונות, כיסאות, חתולים. יש אתר אינטרנט חדש עכשיו הולך לספק את השירות הזה, קוראים לו אל תזדחן כמובן. אנחנו אומרים שלום לממציאה, ליאור הלפרין ודרור גולן. אהלן אהלן. אהלן. שלום. באל תזדחן הישן והטוב, אני זוכרת שהיינו כאילו מוכרים נורא בזול ולוקחים נורא בזול, וככה זה גם עובד כאן. דברים יד שנייה, אבל בחינם. כאן זה בחינם לגמרי. למעשה הקונספט של האתר זה שאנשים נותנים לאנשים אחרים מה שהם לא זקוקים לו יותר. ומחליפים. הם לא מחליפים, הם פשוט נותנים. נניח שאתה לצורך העניין קנית מקרר חדש ואתה רוצה להיפטר מהמקרר הישן שלך, ונניח שאתה גר בקומה רביעית ואין לך כוח להוריד אותו, אז אתה פשוט מפרסם אותו באתר, מישהו שזקוק לו בא ולוקח אותו ממך. ככה הוא עושה לך שירות, שאתה למעשה לא צריך להוריד את המקרר. אז בוא, אני רוצה להיכנס לאתר הזה, לראות מה נכון לרגע הזה, אני יכול להשיג באל תזדחן. להיכנס לדוגמה, חיפוש, אפשר לעשות בעצם, אפשר להיכנס לכך ואז לראות את כל הקטגוריות, ואפשר לעשות חיפוש פרטני לצורך העניין. אני רוצה לראות את המגוון של המוצרים. מקרר בתל אביב. מקרר בתל אביב. אז לא מקרר, מקרר זה בנאלי. לא, אוקיי. מקררים בחינם, זה בנאלי? אוקיי, אז יש לנו את כל הקטגוריות, נכנסתי פשוט לכך, כל הקטגוריות. יש לנו רהיטים, מוצרי חשמל וכולי, ניכנס לצורך העניין. תגיד, מוצרי חשמל, בוא נראה איזה מוצרי חשמל יש בחינם. יש לנו פה 21 מקררים, מזגנים, אפשר להיכנס לדוגמה. בחינם? בחינם, בכיף, אוקיי. תגיד, מה המוצר הכי ביזארי שהציעו למכור באל תזדחן? אני נתקלתי בקפסולה של עצה כחולה, שמישהו רצה למכור. מה זה עושה? לא למכור, לתת. כן, סליחה. לא, אני עכשיו חוזר לנקודה הזאת, כי זה מה שמבדל אתכם. אנחנו מדברים באמת על לתת ולקבל, לא למכור ולקנות. קפסולה של עצה כחולה, ומה עוד? תנור נפט, חוברות של עיתונים גרמניים, כל מיני דברים מגן ראש לכלב גם יש פה. מגן ראש לכלב? כן. נכון. מה הדבר הכי יקר שאנשים מציעים בחינם פה? אני נתקלתי בטלוויזיה 30 ו-40, יש פה מקרר אמן ה-20. חדשה כזאת? מהטריות? לדעתי כן. כל היופי זה שפשוט באמת נותנים והם מקבלים. היופי הוא מצד הנותנים, אבל אין התנפלות של חבר'ה שפשוט רוצים הכל, לקחת? בינתיים עושה רושם שלו, נלקחים דברים, אנחנו רואים את זה באתר, בסטטיסטיקות, וגם רואים את זה ברובריקה של נלקח, כשמישהו נאסף ממנו משהו, הוא מעדכן שנלקח ממנו אותו דבר. מה יוצא לכם מזה? אנחנו רוצים פשוט לתרום לקהילה. זה אתר פילנטרופי לחלוטין, לנו לא יוצא כלום מזה. ולעשות משהו טוב לאנשים. במה אתם עוסקים? אנחנו אנשי הייטק. אנחנו עוסקים זאת אומרת, את הכסף אתם מביאים ממקומות אחרים, וזה אתם עושים בשביל הכיף ובשביל תרומה לקהילה. זה תרומה לקהילה, כן. אין לנו הרבה זמן בעצם בעקבות זה שאנחנו עובדים בהייטק לכלום. כן. לכלום. לא משאיר הרבה זמן בחיים, אז בעצם האפשרות של מה שאנחנו יודעים לעשות זה אתרי אינטרנט. יש שם כבר ככה זיהוי של האנשים שנכנסים ומבקשים וזה, זה בעיקר סטודנטים תפרנים, או שכבות מצוקה. הרבה תל אביבים? הרבה צעירים תל אביבים, לפי מה שאני יודע, לפי מה שאימיילים שאני מקבל, שנעזרים באתר, הם מגיעים מכל הארץ לתל אביב, ובעצם מזכירים דירה ריקה, והם מעבירים אותה מהאתר. מה הדבר הכי מבוקש באמת? מה האביזר הכי מבוקש? אתמול היום מקררים, טלוויזיות. תנורי חשמל עכשיו. גם בגדים. גם בגדים? בגדים, ביגוד. וואו. הרבה בגדים נתרמים, המון בגדים נתרמים פה, פחות נלקחים, אבל יותר נתרמים. אז זה אל תזדחן, כמו ששומעים. כן. אל תזדחן, הנה, זה הכתובת. אל תזדחן.co.il. תודה רבה לכם. כל הכבוד. בואו ננסה לפתור יחד את המשחק. ידעת, נסעת מיד אחרי